יותר משני עשורים חיכו בשעריים שהקבוצה תחזור ליגת המשנה, והיום במשימה ביתית לא פשוטה. מכבי שעריים מארחת את מכבי נתניה, הקבוצה הכי לוהטת בסביבה. היום פותח כדור טוב של קוק בנייה. זו ההזדמנות של ערן לוי עכשיו, מחפש את המסגרת, או הטיה אחת, בועט, מעל טוב מאוד, עד ככה. זו ההזדמנות של שעריים לעשות כאן 1-0. ורגעות שם, עוד כדור מסוכן, yeah. 1-0! מכבי שעריים עם ערן ביטון, דקה עשירית, שעריים 1, מכבי, נתניה 0, זה לא משנה מי שולט במשחק, זה משנה מי מבקיע את השער, וזהו ערן ביטון, שחקנה המושל ממכבי חיפה. רגע, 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 הטעות הזו של ערן לוי, מעמדו שם, בועט! וואה, למה לא למסגרת? ומכבי נתניה רודפת אחר שער השוויון שלה. קוק בנייה, כמה הוא מהיר, חייב להשמות! איזה כדור השלני של דידיה קוק בנייה. קוק בנייה שולח את ערן לוי, אין נבדל, ערן לוי, אולי זה השוויון? לוי, 1-1! זה מה שצריך ערן לוי! כך מסיימים נכון, שלושה שערים העונה לערן לוי ומכבי נתניה בדקה 44, קובעת שוויון בנס ציונה. קוק בנייה, קוק בנייה יחפש את השער, הולך על מסירה לאלי מוחמד. קובי מור, הנה ההגבהה, זה עוברת בדש, אלי מוחמד, נותן את זה לדיין, לאן רואי דיין בועט? אלי מוחמד מנטרל לו כדור יפה מאוד, דיין, ודיין שולח את זה לאלי מוחמד, אנחנו יודעים כמה השחקן מניג'ר מהיר. אלי מוחמד מכניס את זה, חלש מדי, 2-1, רואי דיין, 65 דקות, מכבי נתניה תופסת פיקוד. אדוני, הוא עכשיו עשה את זה בפשטות, בעיטה נכונה למסגרת. עדור טוב לקוק בנייה, מכניס את בדש, מגיע מור, ועכשיו ההזדמנות, קוק בנייה, מחטיא את המסגרת. שוב אביב אברהם, הם מנהלים ביניהם את המסירות הללו, וזה מגיע לאלי מוחמד, עכשיו לקוק בנייה. שימו לב לערן לוי, ערן לוי, ערן לוי! לא משקוף! זה מטווח של ערן לוי, שלא. אבל הוא לא מוצא את הבול. הצ'אנס האחרון, גרגץ' למעמדו. אין זמן לשעריים, יש לה את אייל דנין בהתקפה הזו. דנין מחפש מה לעשות עם הכדור, זו ההזדמנות, הנה הביתה. אוי, כמה היא חלשה, וזה הכל. מכבי נתניה עושה מהפך באצטדיון בנס ציונה, מנצחת 2-1 את מכבי שעריים, לוקחת 3 נקודות יקרות לקופה שלה, ועכשיו עם מינוס 2 נקודות היא עדיין אחרונה, אבל הכיוון של סלובודן דראפיץ' והשחקנים שלו הוא הכיוון הנכון. המחמאות לירון אוכלבוים ולמכבי שעריים, ובמיוחד לשוער בן רהב.